שלום, בהדרכה הזו נדגים שינויים שתוכלו לעשות במשימות מתוך המאגר אחרי שהעתקתם אותם אליכם לכיתה. אז מדף הבית הסביבה שלי ניכנס לכיתה הרצויה. אני למשל אכנס לכיתה שפתחתי ז' 2 תשפ"ו ונבחר את אחת המשימות שהעתקנו לשם. ניכנס פה לאחוזים. כשלוחצים על השם של המשימה נפתח מסך שיש פה סרגל עם כל מיני אפשרויות. זה הסרגל שדרכו אנחנו מנהלים את כל מה שקורה במשימה הזו. בסרטון הזה נדגים את האפשרויות משימה, שאלות ואפשרויות נוספות. אז הכותרת הימנית היא משימה. כאן אנחנו יכולים לראות תצוגה מקדימה של המשימה שלנו, בדיוק כמו שהתלמידים יראו אותה אצלם. כאן אפשר לזוז בין המסכים ולראות את כל המשימה כפי שהיא מוצגת בדיוק אצל התלמידים. אם אתם רוצים לראות את המשימה יחד עם הפתרונות שלה, אפשר להיכנס בסרגל לאפשרויות נוספות ולבחור את האפשרות הצגת התשובות הנכונות ורמזים. עכשיו תיפתח לנו המשימה יחד עם כל הפתרונות לשאלות הסגורות שלה, ואתם גם יכולים להדפיס לכם אם אתם רוצים. נחזור לסרגל שלנו וניכנס עכשיו לאפשרות שאלות. פה זה המקום שבו מוצגות כל השאלות בפעילות, ועכשיו נדגים איזה שינויים אפשר לערוך בהם. בכל אחת מהשורות האפורות האלה יש שאלה. בקצה של כל שאלה יש 3 צלמיות מרכזיות. זכוכית מגדלת, שאיתה מסתכלים על השאלה, פח השפעה, אם אני רוצה למחוק את השאלה הזאת, ושכפול. שכפול אם אני רוצה להשתמש באותה השאלה עוד הפעם, אולי עם נתונים חדשים וכו'. אפשר לערוך את התוכן של כל אחת מהשאלות אם לוחצים על השם שלה. כאן אפשר ממש להיכנס ולשנות מה שרוצים. אם יש ניסוחים שאתם רוצים לכתוב אחרת, אם יש נתונים שאתם רוצים לשנות או הנחיות. אל תשכחו אחרי כל שינוי שאתם עושים, לגלול למטה וללחוץ על הכפתור שמירת שינויים. שינוי נוסף שאפשר לעשות בשאלה הוא הניקוד שלה. בקצה השמאלי של כל שאלה אפשר לראות את המשקל של הניקוד שלה. אתם יכולים לשנות את הניקוד על ידי לחיצה על העיפרון בצד שמאל, ולשנות את המשקל ל2 למשל, אם אתם רוצים ניקוד יותר גבוה, או לחצי אם אתם רוצים משקל יותר נמוך. אפשר אפילו לתת לשאלה ניקוד 0, ואז היא בכלל לא תיכלל בשקלול של הציון הסופי. לשמירת הניקוד תלחצו על Enter. יש לנו אפשרות לשנות את הסדר של השאלות, על ידי לחיצה על רביעיית החיצים בצד ימין, וגרירה לאן שרוצים. שימו לב שהשאלות מחולקות לעמודים. כל עמוד הוא מסך נפרד במשימה. יש לכם אפשרות לבצע חלוקה שונה של השאלות בין העמודים. למשל, להוסיף עמוד עם הסימן פלוס, או לאחד כמה שאלות לאותו עמוד עם הסימן X. אם עשיתם שינוי בטעות, או מחקתם משהו שלא רציתם, אתם תמיד יכולים להעתיק את הפעילות מחדש מהמאגר המשותף. בהצלחה!